קשה מאוד להיות בליטה. קשה מאוד להיות אישה פלסטינית שחיה תחת הכיבוש ומתבודדת כל יום עם האכזריות והעוני שהכתיב לה הכיבוש. כולנו ערביות, יהודיות, סודניות, תימניות, סוריות, איראניות. היום הנשים האיראניות יוצאות לרחובות. לא הייתה לי כוונה בכלל להגיע לישראל. הגענו לישראל, חשבנו, ישראל מדינה מתקדמת, אולי נהיה ממש רגועים, נתחיל חיים כמו חדש, אבל לא. באופן אירוני, דווקא בתאריך ה-1 במאי 2017, הטילה המדינה גזרה חדשה על נשים פליטות, חוק הפיקדון, שקובע שעל פליטים להפריש כל חודש 20% מהנטו של המשכורת שלהם, סכום שאמור לחזור להם במידה ויגורשו ויעזבו מרצון למדינה שלישית במועד שידרשו לכך. קיצוץ דרמטי זה בהכנסה השוטפת של משפחות הפליטים דרדר קשות את מצבן הכלכלי. בחלק מהמקרים הביא לי מקרי רעב אצל ילדים, ולכך שגברים נטשו את ילדיהם שאותם אינם מצליחים לקלקל. בין פתרון אחר, יש אף נשים שנאלצות למכור את גופן על מנת לפרנס את ילדיהן. We are students from Hand in Hand School, a Palestinian-Israeli school. We are students that remember the history and ongoing struggle of equality and freedom in the Middle East. Because of this, we understand that oppression comes in different forms. As a woman and as people of color, we feel with the African refugees that have come not out of choice. We as Palestinians and as women won't be free of our oppression as long as other people are not free from theirs. All oppressions are connected and all women and people should be free.